ביקש באמת להחליף אותו לקראת המושב האחרון. לפנינו ארבעה מרצים, ובסוף דברי הסיכום של חתן הערב, פרופסור שלמה גיורא שוהם. אנחנו נתחיל בהרצאה של פרופסור אבשלום ניצור. אני רוצה לומר לכם כמה מילות פתיחה. כשלקחתי את בני בכיתה ט' לתיכון, אנתרופולוגית שמתי לב שכולם אומרים אחי, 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 עד נכנס הסלנג של האחי. אבל אני יכול לומר לכם שאבשלום, אני קורא לו אבי, אבל היום עדיין שקוראים לו אבשלום, וזה השם הזה, אז אני שובר את הלשון לא לקרוא לו אבי, כי אבי זה יותר רך, אבל אבי כאב הוא לי. וזה מרגש לי מאוד, 40 שנה, אם לא יותר, שעברנו יחד במעיין המרבה של שלמה, במקביל גם בידיד המשותף של שלמה ומורנו, פרופ' יהודה פריד, הפסיכיאטר, ובכלל, עוד הרבה מאוד מפגשים ביחד. אבי, איך אומרים, התחילו דרכו בצורה חוץ אקדמית, ולאט לאט הוא תפס גובה בצורה וירטואוזית ומבריקה. הוא היום, הוא סיים, אני אקריא, הוא פרופסור לפיזיקה באוניברסיטת צ'פמן בארצות הברית. עכשיו, את הדרך האקדמית שלו הוא התחיל בחוג האינטרדיסציפלינרי שניהל שוהם לפני שנים רבות, שהייתי שותף לו. שם פגש את מי שהיה לימים המנחה שלו, דוקטורט פרופסור יקירה אהרונו. ואת זה הוא מספר גם בסיפורו האוטוביוגרפי שהוא תרם לספר הנוכחי. אבי פרסם מאמרים רבים במדעי הטבע, החיים והרוח, ביניהם ניסוי המדידה ללא אינטראקציה עם פרופסור לב ויידמן, ניסוי החלקיק הנעלם עם פרופסור יקירה אהרונו, וספרו מה תאמר לאדם שעל הגג, טקסט למניעת התאבדויות עם פרופסור חיים עומר שתורגם בשפות רבות. יחד עם אהרונו תרם לקרח זה של הספר את המאמר הזמן ראה וינוס. אני רוצה לומר שהוא גם כתב שני ספרים עוד שהיכו הד לפני הרבה מאוד שנים. אחד זה עיונים פסיכואנליטיים במקרא וביהדות, לפני ולפנים. ובמקביל, ספר שגם הכר הד בארץ הרבה הרבה זמן, זה זמן ותודעה, תהיות חדשות על חידות עתיקות. ההרצאה שאבי הגיש בפנינו זה אם ראשונים כבני אדם אנחנו כחמורים, מהפכת המידע מול גלדול הרוח. אז בבקשה.